מה? מה? בגבריות. בגבריות. יש לנו יותר ביצים ממכם. שמי סובה, מה שמכן? אדר. נעים מאוד. פגשתי אתכם פה היום ברוטשילד. מה נעשיכן ברוטשילד? יש לנו בבר. בבר. איך היה? היה סבבה. הרבה אלכוהול? קצת. יש חתיכים? יש. Let's go. אוקיי, אז אני הולך לשאול אותך לגבי גברים נשים, מה שביניהם, תהיו כאן עוד איתי? כן. יפה מאוד, שאלה ראשונה. במה נשים יותר טובות מגברים? סטייל, יציאות, לבוש, גבריות. פעם ראשונה, מה? מה? בגבריות. בגבריות. יש לנו יותר ביצים ממכם. וואו! אוקיי, וגם את חושבת? מעולה, אוקיי, לפחות הפעם לא אמרו הכל. אוקיי, אז שאלה הבאה, האם הגודל קובע? תלוי איזה. תלוי איזה? כן. אז כנראה ש... אם זה תלוי איזה, אז כנראה שקובע. קובע. אוקיי, קובע. מצוין, שאלה הבאה. על מה נשים חושבות אחרי שהן סיימו את זה? מתי ללכת להתפנות? לאיפה להתפנות? מתי להתפנות? מתי להתפנות. אוקיי, בסדר גמור. בעממי אומרים שיש דבר המכונה החור הלא נכון. האם זה באמת קיים? כן. כן? למה דווקא אז קוראים לו החור הלא נכון אם הוא כל כך קרוב לחור הנכון? מיועד למטרה אחרת. הוא מיועד למטרה. אבל מי יודע אם הוא באמת מיועד לזה? ניסית? בטח! כל יום אני תל אביבי, את יודעת, אצלנו זה כיף, זה רכבת, כל החבר'ה באים מהביתה אליי וזה, נהנם! אז אם אתה אומר שכן, אז כן. מעולה. אוקיי, שאלה הבאה. זה שייך לכן, אבל אנשים אחרים משתמשים בזה, מה זה? 18 פלוס, כן? 18 פלוס. אתן 18 פלוס, אז 18 פלוס. שייך לנו. שייך לכן, אבל לרוב אנשים אחרים משתמשים בזה. השם שלי? טוב. אין בעיה, זה היה קל. זה היה קל. בטח שזה לא 18 פלוס, ניסיתי לתסבך אתכם. אוקיי, שאלה הבאה. מה תעדיפו? לראות כל החיים איך ההורים שלכם עושים את זה, או פעם אחת להשתתף? לא. רגע, הפנים האלה, תן קלוז-אפ על הפנים האלה, אחי. על הפנים האלה, זה קלוז-אפ. לא. אוקיי, אז מה אתן אומרות? מה הבחירה? מה עושים? מה, לעשות בעצמי פשוט. לא, את חייבת, או שאת משתתפת, או שאת רואה את זה כל החיים שלך. לראות. לראות. לא. לא. לא לראות. סיורגיה, עם אבא שלך? לא. לראות. אני באה לשכב כל החיים. בנות, אליפות. מה מצב אנשים? ברוכים הבאים לסרטון חדש ומטורף, כמו שאתם רגילים לתוכן שלי. היום אנחנו הולכים לברר האם קיים כזה דבר החור הלא נכון. וכמובן, אתם הולכים ליהנות מאוד מהתוכן הזה, אז בבקשה, שימו את הלייק המלכותי שלכם, תירשמו לערוץ, תדליקו את הפעמון, וכמובן, תפרגנו, תשלחו את זה לאיזה חבר. תהיו נחמדים. אוהב אתכם, חבר'ה. בואו נתחיל בסרטון המטורף הזה. ביי.